וואו, הבאים. אי אפשר זה נכון. נלי, תעשי וי, נלי, וי. לא, עלתה לי 1,000 שקל, באמת. מתי? ב-2011? נכון, באמת נכון. כן, נשמע. לפני זה. איזה זודיאק. מנדי, זוז, רואים את הקרחת שלך, מנדי. איזה יום. ימיה. מקצן כוכב הצפון. איזו ימיה. תלן, צילמתי אותך, אבני. כן, מוצא. אין המנהל לדבר איתו, אין לי בעיה. כן. מתן, תשאירו מקום למורל גם. רפי, איך היה, רפי? קקה, אתה. קח אותה, שי, קח את הקייק. זרוק אותה החוצה. זה עם זה, אלכס. רגע, מורל. יעקב, תרגיע, יעקב. תן לו חגורה, רפי. רפי, תן לו את החגורה שלך, רפי, תן לו חגורה. רפי, איך היה, רפי, איך היה הסיבוב? תן כמה מילים, רפי. 10, לאן נסעתם? לחומות, ראיתם את החומות מסביב? החומות, נסענו לטיילת הצפונית. כן. נהניתם? את השפך לתוך הים. כן. הנהר מושלמת. הילדים נהנו? הילדים היו 10. זה שיא גולת הכותרת שלנו. עודל. שימי חגורה, עודל עצמך חגורה. מתן. מנדי, תן, עושים חיים, תן. מנדי, תן. אתה מצולם, פגר, אתה מצולם בווידאו. אתה בווידאו, קרוע. הנה מתן הגדול. גולת הכותרת של הטיול, מתן. תן משפט שלם מההמנון, תן, נראה אותך מנדי. חגורה. חייבת חגורה, הנה נקרא, תן לו. עודל, קשור תלם פה. מני, אתה מצולם. לקחת את כל הפוקט, מני. דניאל, תיזהר, עד פה את הקייק. תשמע, יש משפט שאומר... מתן, אתה לא חולה, מתן? שזה לא נגמר. ואנחנו נחזור, ובגדול. זה עולה ליוטיוב, מני. רגע. עודל מקבלת פה פינוק מהמדריך. עודל, מה זה? שירות VIP את מקבלת, עודל. יש עוד מישהו שלא עלה? היא הייתה פעמיים, מה קרה לך? אחותך לא הייתה. היא הייתה פעמיים, אמריה פעמיים הייתה. שי, היא הייתה פעמיים, שי. אני משית כאלה כל הזמן בחופש הזה. שי, פעמיים היא הייתה עודל, אמריה הייתה. כי אני משית בחוף חופשי כאלה ולבינה. ואותנו לא מביא, אתה מבין? תקרא לנו. מה זה, איפה ימיה? בכנרת? שי, בכנרת, שי. אני עלה לאש, אתה עלה.
אני לא עשיתי בכלל. הנה הזודיה, איך היא נקראת הזודיה כזאת? איך היא נקראת את השם? טורנדו, טורנדו יוצאת עם עוד כמה חבר'ה על הטורנדו. סיבוב סביב החומות של עכו. דניאל, זה לרמקול, דניאל. דניאל, תן חיוך, דניאל, תעשה כאילו אתה עושה חיים, דניאל. קר לך, יא בכיין. אתה היית למעלה? היית, אמרת לי, קיבלת מכה. הייתי ראשונה, רק הבטיח לי שאני הולך. למה לא ענית עוד עכשיו? הוא לקח לי את המקום פעם שעברה, אמר לי תעלה עכשיו, שני סיבובים, תפסיק, זה מצולם, שומעים אותך. לא הכי טוב מאוד, אתה צריך לדעת לבחור את המילים שלך, דניאל, זה ילד טוב. אני בוחר טוב מאוד. כל הזמן אתה מקלל ואומר מילים לא יפות. זה ילד טוב, דניאל. רגע, בוא נראה מי זה דניאל. למה זה דניאל? דניאל! איגור יוצא בקושי מהמים אחרי שחייה של 20 קילומטר. תיאטרון. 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 איגור אחרי תיאטרון. ברור! כדורגל חופים, יאללה, נקטור. כל הזוכה צוחק.